דיברנו בדין דברים הבאים מחמת הסעודה, שהלחם פותר את כל מה שנאכל עם הלחם, או כל הדברים שהם באים להשביע, אבל דברים שהם באים לקינוח, הלחם לא פותר. אמרנו לגבי מים, יש מחלוקת אם הלחם פותר את המים, לכן המים שאדם שותה בסעודה, מספק לא יברך עליהם, ספק ברכות להקל. יש מחלוקת מה הדין לגבי משקה שבא בסוף הסעודה לקינוח, כמו למשל הוא שותה כוס תה או שותה כוס קפה, זה לא בתוך הסעודה. אם אדם שותה מים בתוך הסעודה, גם זה בעצמו מחלוקת. רק מה? אמרנו לא מברכים, כיוון שסוף סוף זה מסייע לו בעיכול. אבל פה מסייע לו בעיכול אחרי שכבר סיים לאכול. בסוף הוא מביא את הקפה, את התה, יש בזה מחלוקת. לכן גם זה, עדיף יותר להביא את זה אחרי ברכת המזון, ואז הוא ודאי מברך על זה לפי כל הדעות. אם בכל זאת מביא לפני ברכת המזון, ספק ברכות להקל, לא יברך. אותו דבר, אם יביא גלידה בסוף הסעודה, זה גם כן, זה לקינוח. שם יש עוד ספק, שאולי הגלידה זה בכלל נקרא מאכל. הגלידה הוא משהו באמצע, בין אוכל למשקה. מצד אחד, אתה לא שותה אותו, את הגלידה, אתה מכניס אותו לפה, ואומנם לא לועס אותו בשיניים, אבל לועט אותו בחניכיים, וככה הוא גם כן, תשים אותו, אתה רואה אותו מוצק, הוא לא נשפך. מצד שני, הוא יסודו משקה. אם תחכה קצת, אתה תראה וחם השמש ונמס. אז נמצא שהוא משקה. היה משקה ועתיד לחזור להיות משקה, וגם בתוך הפה הוא נהפך להיות משקה. אז לכן הוא משהו ממוצע, יש בו ספק. האם הוא נחשב מאכל או משקה. אפילו שיש לנו עוד ספק, יש פה כבר 3 ספקות. אולי צריך לברך על משקה בתוך הסעודה, כי יש אומרים אפילו מים צריך לברך בתוך הסעודה. ואולי לכל הפחות, דבר שבא לקינוח, צריך לברך עליו וזה בא לקינוח. ואולי זה בכלל מאכל, אם אדם מביא איזה מאכל בסוף הסעודה, איזה מיני מתיקה, איזה סוכריות, איזה שוקולדים, אז הוא מברך עליהם. אז פה גם כן יש אולי קצת שהוא מאכל, אבל בברכות, מרוב שאנחנו חוששים מחשש ברכה לבטלה, עד שלא ודאי לא מברכים, ספק ברכות להקל. לכן הלכה למעשה, לא יברך על גלידה שמביא בסוף הסעודה, אלא לשמור אותה יותר טוב, לשמור אותה אחרי ברכת המזון. במקום להביא גלידה ולברך, יברך ויביא את הגלידה, וככה לא ייכנס בספקות, מיד מברך ברכת המזון שהוא מסיים, יביא את הגלידה ויברך עליה. אם בכל זאת הוא מתעקש, אומר אל תגיד לי מתי להביא אותה, אני אוכל אותה עכשיו, אני אברך אחר כך ברכת המזון, יברך או לא יברך? תשובה היא לא יברך, מה לעשות? ספק ברכות להקל. אבל לפעמים יש גלידה, יש עליה איזה חתיכות שוקולד, או שמצופה מבית ומחוץ לצפנו. חתיכות השוקולד האלה זה לא משקה, זה גם כשיפשיר הגלידה, השוקולד יישאר מוצק. אז כיוון שזה שוקולד מוצק והוא לקינוח, אז יש לו פתרון, יכול לקחת חתיכה מהשוקולד הזה, יברך עליו שהכל נהיה בדברו, ואז יפתור את הגלידה ויוכל לייצר את ידי חובה לכל הדעות. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. בבקשה אומר, יצא קדוש ברוך הוא זה כל ישראל יפיקח, בעל תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ מעשה כל הגדיל תורה ויאדיר.